הלכתי לאסוף את אח שלי הקטן, ואז נתקלתי בכמה דברים מוזרים ובכמה ילדים גרמניים. תישארו עד הסוף. אתה יודע שפתחתי ערוץ יוטיוב? כן. בפרצוף? תראה. ועכשיו אני אצלם אותך בשבילו? אתה יודע מה? ים אופנהיים שרץ אותי. בא אליו. תיזהרני. פול ים אופנהיימר. אופנהיימר. שם של גרמני. ועכשיו? לא לשרוט אותו עכשיו בחזרה? נו, כבר דחפתי אותו והלכתי איתו מכות. מי יצח? ואז החמרתי אותו. ואתה יודע שיש ילד מכיתה ב' שהגן עליו? אז הלכתי גם מכות עם הילד בכיתה ב'. ומי ניצח? ומחר אני בוא איתך לקצר את שניהם. שם של גרמני, אופנהיימר.